חג שמח, איזה כיף להיות פה. מועדים לשמחה, גלי צהל. אנחנו כאן עם רמי קליינשטיין. ואנחנו כאן עם מישי קליינשטיין. כותרת ראשונה. היה פה שמח לפני שנולדתי? היה שמח? אני שואלת אותך, אני לא הייתי. היה הרבה יותר שמח כשנולדת. ברור שאחרה היה מדהים. לא, אני אגיד לך שאני זוכר ממש לפני שנולדת, וכבר הייתי בתוך הקריירה, ובתוך גם הקריירה של אמא. עשינו דברים נהדרים והכל, אבל אני נורא מרגיש שברגע שנולדת, משהו נורא נורא התמרכז בשבילי. זאת אומרת, פתאום הזמן הפך להיות יקר. כי לפני זה, אתה באיזשהו מקום נורא נורא חופשי, ורץ ועושה, ובאמת עושה, ועשינו באמת דברים נהדרים, אבל בשבילי, ברגע שנולדת, פתאום הזמן נהיה נורא עקרוני בשבילי. פתאום היה איזה לוח זמנים שהיה צריך לעמוד כיוון שהייתה תינוקת בבית. זה משהו שנורא נורא השריש אותי. באותו רגע שיש פתאום משי בבית, זה פתאום הפך את הבית להרבה הרבה יותר בית. זה היה, אני זוכר את עצמי אפילו ממש מרגיש את זה ומדבר על זה, שזה פתאום היה בית. ויש לזה פלוסים ויש לזה מינוסים, אבל אני נורא אהבתי את הרעיון הזה פתאום שיש בית. ואז כשאתה עובד, פתאום יש דדליין. לפני זה, הדדליינים לא עניינו אותי, אבל פתאום את נולדת והעולם של הדדליין נכנס לי לתוך החיים. כי יש ילדה שאתה צריך להיות אחראי עליה בבית. איזה כיף. זה משהו ש... אני הדדליין שלך. כן, כן, פתאום עולם הדדליין. יש ילדה צורחת בבית, יש חיתול שצריך להחליף, יש מוצץ שהלך לאיבוד, יש מוצץ שצריך ללכת לקנות. אלה דברים שלא היו עד שבאת, עד שהגעת. אז לפני פה אולי היה שמח, אבל פחות.